בוקר טוב. אנחנו נמצאים היום, באיזה תאריך היום? ה-13 ביוני, בבית של טניה אליאב, במטרה לראיין ולתעד את הסיפור כדי שישאר לנו, זאת אומרת, לכל, למורשת, לארגון מעפילי קפריסין, לדורותיהם, כדי באמת שזה יהפוך באמת להיסטוריה אמיתית. כן. נרצה לך להמשיך? כן. בכל אופן, אנחנו נתחיל, טניה, מההתחלה. כן. אני רוצה שתספרי לנו איפה נולדת, על הבית שגדלת בו. כל כך לא... נלך ב... אני עכשיו כל כך לא... לא אהבתי הפעם לדבר, תמיד אנחנו רוצים לבקש ממני איזה מה זה. בעלי עושה את הכל כפול, אני לא אהבתי, וגם היו לי כאלה בהתחלה קצת טענות לעצמי ובכלל, למה את השואה שמים את זה בצד? שכל אחד מספר משהו אחר. יש אפילו דברים שאנשים שומעים ונדמה להם וכותבים. ואני חשבתי שזה יהיה בצורה מסודרת, ושאני למדתי בליטה בקובנה, למדתי בגימנסיה עברית, קראו לה ריאלית, היו שתי גימנסיות פרטיות, שוואבס ריאלית. ושם כבר למדנו מגיל גן. והיה לנו כמו משטר של גימנסיה. באנו עם יוניפורם, והיה לנו... חוץ מזה, היינו צריכים גם, היה לנו כפול הכל, שהליטאים נתנו לנו כנראה את הגימנסיות שנלמד גם חלק מהדברים של ליטא, שיש בתוכניות שלהם, של הלימוד, אז כמובן ליטאית, השפה והגיאוגרפיה כל מה ששייך ככה, לימודים כלליים, שירה, כל מיני דברים. חוץ מזה היה להם כתיבת אמה, שזה היה ציון. חוץ מזה קריאת ספר שהיה ציון. חוץ מזה היה להם כל יום שישי, יום חופשי כזה, והנושא היה ארץ ישראל. ואז באותו יום היינו באים, והפחות יותר עם היוניפורם, היה קופסה של קרן קיימת, כל יום שישי היינו נותנים, זורקים בקופסה, ואז היה מורה, אצלנו בגימנסיה היה בלחרוביץ', שפה הילדים שלו היו גם כן זמרים וזה, ובזמנו אחר כך הרי המחבא ממקרה הוא ניצר, זאת אומרת, והוא היה בבינינה. בעירוביץ'. לא חירוביץ', אמנר. והיה תמיד בגימנסיה, היה לו אקורדיון קטן, והיינו מתחילים במנוחה ליגע. ואז למדנו שירים, סיפרו לנו והכל. פה באו אנשים, לא ידעו בכלל מה, בלי סדר. אז זה מישהו שאני למשל באתי הנה לארץ ישראל, אז כולם אמרו, לא, את לא נכון שלא נולדת פה, לא נכון שהעברית שלך כזאת. אמרתי, כן, העברית היא כזאת. תכף אני כתבתי, לא, אני הכל דיברנו עברית, הכל. אז אמרתי, ולי היה קשה גם כן, ושבאונייה, אולי אני קופצת מדבר לדבר, אבל אני לא מוגנת. אז באונייה למשל, לא היה כמעט אף אחד, מעט מאוד מליטא, ולא רק מזה, לא ידעו יידיש, ולא ידעו עברית. ואני כאילו הייתי צריכה להיות המדקלם, המתרגמת של כל הדברים האלה. ותמיד היה לי גם קשה. הם אמרו ככה ואני אמרתי ככה. אז זה, מה רק זה, יורך וזה, לא ידעתי, אני בעצמה, מה זה יורך וזה. הנה, אני חושב גם אצלנו היידיש, וזה היה קצת נורא גרמנית ויידיש. איזה בית זה היה שגדלת? אני קצת, אני מוכרחת... אני גדלתי בבית,
בית יהודי ציוני. דתי? כמו שקוראים זה מסורתי. אבא, סבא שלי הגבאי, אכלו כשר, אין דבר כזה. ההורים הלכו תמיד עם כובע בזה. היה כובע כזה וכובע כזה וכובע היה צילינדר וזה. ואמא הייתה תמיד הולכת ברחוץ גם כן כל מיני כובעים. והיו קיץ, פרוות והפוקסים וכל הזמן. בית כמובן עמיד לו, והייתה לי ילדות טובה. אבל נורים כבר לא היה לי, לא הספקתי. נורים כבר לא היה. אני קראתי את הספר ורק אתמול, אני יודעת את השמות של האחיות שלך. כן, כן. שממש, עם כל הפרטים, אני יודעת שאתה היית הבכורה. כן, כן, אני הייתי הבכורה מהמשפחה, קראו לי טניה. ליובה אחותי הייתה שנתיים וחצי צעירה ממנה, קראו לה ליובה. כולם חשבו שאנחנו תורמות בכלל, שתמיד היינו לבשות אותו דבר. ורעיה הייתה השלישית, אז זה אני כבר משי אחרי שש שנים, חמש שנים, אני לא זוכר, נשמע קראו רעיה. איפה פרשה אתכם המלחמה? המלחמה, אז ככה, המלחמה פרצה, אצלנו זה היה, לפני המלחמה, בית המלחמה כבר הייתה, אבל אצלנו היא רק הגיעה ב-41. ולפני כן היו אצלנו הרוסים, הם כבשו בשנה. ואז הם עשו מהומה שלמה. רציתי רק להגיד לך מאיזה בית, אנחנו גם ביתרים, אנחנו ז'בוטינסקי, הכל בדברים. והם התחילו לבוא המוסרים. המוסרים זה היה עכשיו, אני אכניס את זה עכשיו כזה דבר, ציטוט, שאופרה, ביתי, אמרה לי, מוסרים עכשיו, מוסרים. אז אמרתי, לא התביישתי לשאול, לא ראינו, אמרתי, אופה, מה זה המזרונים? מה זה המוסרים? חשבתי שמדברים המזרונים, מוסרים, היא צחקה, אמרתי, מה קרה לך? אז היא אומרת, מוסרים, מוסרים. אז אני לא תקווה, מפני שהיינו, אנחנו, ביידיש שדיברנו, אז המון יהודים היו קומוניסטים, ואז הם היו המוסרים, מהעשיר, מהעני, מזה, מההוא, מזה. ואחר כך היה עוד דבר שהכל קונפיסקירו, איך אומרים, החרימו את הכל. אז כל היום החרימו. וחלק מהיהודים הביאו אותם לסיביר, משפחות שלמות. למשל, אנחנו היינו צריכים להיות במחזור בדיוק הזה, שפרצה המלחמה. עד כדי כך שאצלנו הכניסו משפחה, חולי שחפת, ליטאית. ואנחנו עשינו איתם, אבא שלי, סידור שהוא ישלם להם כסף על מנת שאפשר יהיה לעשות דלת אחורית שהם יכלו להיכנס דרך הדלת האחורית. והזכירו את הכל, וזה היה, הזכירו את הכל, היה לנו. בעלי, אבא היה מאוד מורה עם השלטון המוניציפליטי, איך אומרים? כן. והם ביקשו מאבא שלי שהוא יבנה את הבניין של הדואר. דואר, אז הדואר זה היה דואר, הדואר של צבי תמיד קראו את זה. כמו שהדואר לא כמו פעם, הדבר שמים איתה. ולא לכל אחד, זה היה זה לנו הטלפון, במקרה מצאתי את הטלפונים אפילו עם השם והכל. והחימו, היה לנו גם מחסן גדול, מחסן אחר. מה קורה בהמשך במלחמה? אז אני אגיד לך רק את המשפחה שלי, במשפחה הקרובה. זה אומר, זה היה לי סבא ואבא. ואבא היה, סבא לאבא, מצד אבא היו חמישה ילדים, שני בנים, אבא שלי היה הבכור, נדמה לי, לא יודעת אפילו, לא חשוב, בזמנו היה לו עסק יחד עם סבא, והיו עוד שתי אחיות
רופאות שנשארו מרוסיה הקדומה, ודודה אחת הייתה בברלין, את השאר התפזרו. ושאלת לי. ואני הייתי... אני עברתי... את רוצה שאני אגיע כבר למלחמה? כן. טוב. אז המלחמה פרצה, היות ואבא היה ככה קרוב לממשלה, היו לשם הכי גרועים, הכי כמו הימנים, השאוליסטים קראו להם הכי, ולא היה לה נעים. אז הוא ביקש מאיתנו כבר, ובחק באו הגרמנים, התחילו להתאים להרוג. ממש מבית לבית, מבית לבית. הם עברו מבית? מבית לבית. וכמובן הרקו ולקחו והכל. ואז בא, אני זוכר את המנהל הדואר, ובלילה יהיה משהו, אנחנו עוד לא ידענו אפילו מה זה. ואני מבקשת מאוד שאם אתם רוצים לעבוד לקומה השלישית, איפה שאנחנו, זה קומה למטה, שנייה, למעלה של ה... לא לעלייה, זה שם גר המנהל הדואר, היה למטה. כזה שווי שעצים, היה בייסמנט הזה, שם היה, שעשו את החום, ושם גרו אלה הפוסטילונים, איך אומרים, אלה שמביאים לי מכתיבים, איך קוראים לזה? מגפיים? לא, אנשים מביאים במדור, לדברים, מדור. ואז אנחנו עלינו למעלה, ואבא שלי אמר, אולי אפשר לקחת איזה רב, שאני אמר, זה כן. אנחנו היינו הכל למעלה, ילדים לא ידענו מה זה, פחדנו. הבית שלנו גבל בדיוק עם הנהר. במקום היו שני נהרות. נהר אחד, קראו לו ויליה ביידיש, ‫ניאריס בליטאית, הוא נכנס לניימן, ‫זה נהר יותר גדול, ‫והניימן נכנס לים הבלטי. ‫זה היה ליטא, לטביה, אסטוניה. ‫שם היה גם נמל, ‫קראו לו בליטאית קלייפידן, זה היה. ‫ואנחנו פתאום רואים, ‫ראינו את הנהר, ראינו בורות, ‫וראינו שאנשים נופלים שם. ‫לנו ההורים לקחו קצת בצד, ‫פחדנו נורא, ‫ואחר כך זה התחיל יום-יום, ‫יום-יום, או שהיה להם איזה רישום או משהו, ‫וזה התחיל כל יום. ‫הבחור, הפלא יקום בחוץ לצאת, ‫כולם זה, לתת את זה, לצאת ההוא, עד כמה. ‫ואני הולכת הלאה. ‫בינתיים אמרו, כולם צריכים להיות בגטו, לצאת. ‫ואז הם חלקו את הגטו ‫לשני חלקים, צד אחד וצד שני. ‫גם אני לא זוכרת כל כך ‫את הדברים האלה, זה בלוק יש לי, ‫זה נורא היה לי קשה. ‫לכתוב גם, אני לא האמנתי ‫שאני לא זוכרת, ‫שהכול יודעים שהיו איתי ביחד, ‫ואני זה הרגיז אותי שאני עד כדי כך, ‫וכולם אומרים, יש לך זיכרון טוב. ‫אמרתי, לא יודע, זה כמו... ‫אני לא יכולה להבין את זה. ‫לא רציתי. ‫לא יודעת מה שלא רציתי, ‫אני בכלל לא מבינה אותי ‫מה הולך להיות פה בכלל. ‫וככה יום-יום היה משהו, ‫פה להחזיר פרוות, ‫ופה להחזיר ספרים, ‫ופה להחזיר כסף, ‫ופה להחזיר כל מיני דברים, ‫וכל פעם אחד ימינה, אחד שמאלה. ‫ובליטא יש לה ספר מיוחד ‫שכתוב, אנחנו רצינו לעשות מין לעצמנו, ‫מין גטו כזה, איזה שאנחנו ננהל יחד, ‫כמובן הגרמנים בחרו, ‫ואנחנו אמרנו, מי שיותר הפעילים, ‫השירים יותר עוד מי שנשאר מהזה, ‫אלה הבלבטים, הכל זה.
אבל איך את שרדת? אז אני צריך להגיד לך איך את שרדת. ואחר כך בקובנה היה הגטו, והם חלקו לעבודה. החלק שהיה בחוץ, החלק שהיה בפנים, עשו כל מיני דברים. היה משטרה יהודית שאנחנו בינינו עשינו. היה בית חולים שאנחנו כאיזה מין, כל מיני דברים מסוג זה. ואחר כך היו כאלה קבוצות שיצאו החוצה לעבוד. זה התעופה, להוריד את השלק מהמזה. הולכים, קמים בשלוש בבוקר, עד שכמה, חוזרת בלילה מתישהו, עבודות כפייה. אבל אז בנו בקובנה ורקשטטן, זה מקום של, איך אומרים ורקשטטן? מקום של עבודה, שעובדים, נו, איך אומרים? בית חרושת. אה? בית חרושת. בית חרושת. אז שם זה היה ככה, עבדנו, שם היה מרביסה, תיקון נעליים, תיקון רגליים, כיתון, זה גרביים, שם למדתי לעשות גרביים פה, בה. אני הייתי זה שלמדתי לעשות הגרביים שלנו, כן, להירה בין כולם, היינו קפוצות, כמו רקמה, או בכביסה והכל. וככה כל אחד איזה, אבא, וגם אבא, אני לא זוכר גם כן מה שהוא עשה, אמא נדמה לי לא עשתה, ואחיותיי, אחות הקטנה שלי גם כן, ואחותי גם עבדה. וככה זה היה יום, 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 וזה היה ככה שלוש שנים, ואחרי שלוש... זאת אומרת, מ-41 עד 43, וב-43 היה להם רשימה כמה צריכים לקחת. אנחנו לא ידענו אז לאן, למי למו. ואז היה חסר להם מישהו. אנחנו היינו במקום, בשער, ששם היה הבית שלו. חטפו מי שהיה וחטפו אותנו. את כל המשפחה. ואז כשהגענו, נסענו, אבא, גברים לחוט, מנשים לחוט, אבא לחוט, אמא שלי ושלושת אחיותיי ביחד. שהגענו ל... ללטביה, הבאנו אפשר רכבות, איך לה... תעלת רכבת. היה חושך כזה, זה, אני יודע. התחילו, לא, כנראה רצו שמה שנשאר או משהו. אני רק יודעת שקראו לזה קייזרוולד. קייזר זה מלך ווולד זה היער של המלך. ומשם נשארנו קצת, המשכנו הלאה, ולא ידענו איפה. ואנחנו באים אחר כך לפנות בוקר, ‫וראים שפה אסטוניה. ‫באסטוניה כבר השאירו אותנו, ‫ושם שוב התחילו לחלק. ‫אבא כבר לא ראיתי, ‫מי שהיה כבר באוטו אחר, ‫באוטו מלא, ‫ואני ואחותי במקום אחד. ‫עמידנו אותנו תג, ‫עמידנו אותנו תג ככה בשורה. זה פה כל פעם ימינה ושמאלה, ימינה, עד שגיר התור שלנו. התור שלנו הגיע, לקחו את אמא ואת אחותי לובה ואת רייצ'קה ואני הולכת. אז אני אומרת, אני רוצה ללכת עם הוריי. אז הוא אמר לי, את תבואי מחר. ונתן לי עם הרגל, ביטה בבטן. ‫ואני לא ידעתי שום דבר, ‫מצאתי עצמי אחר כך, ‫איזה צריף, ברק, ‫איך קוראים לזה לברק? ‫ואיפה אימא, איפה, אף אחד איננו. ‫אז נשארתי לבד. ‫והיית בת? ‫הייתי בת עשרה, הייתי כבר בת... ‫בת... 18? ‫לא, הייתי בת 14, משהו, ‫תביתי, אצלנו היה בת 14, בת 15, ‫או בת 18 היו אחרות מאשר פה. ‫אני לא ידעתי אפילו מה זה וסת, ‫לא ידעתי שום דבר. ‫היה לנו בכלל
אצלנו בת 17 עוד הייתה, לא ידעתי שום דבר מהעולם. ואז אני... אז נשארתי לבד, והתחילו להביא אותנו שם, באסטוניה, ממקום למקום. זה יש גם בתיאור שם. זה במקום אחד, קיביולי, עיר, ירדה, נרווה, זה היה... בכל מקום, משם העבודה. לפה, נשם... הייתי כבר לבד. הייתי כבר לבד. פחדתי בצד של עצמי. זה שלא ידעתי פולנית. אז היה לי יותר הפולנים ולא... לא... ופחדתי, ואני לא... אצלנו בבית גם היה משטר, משטר כזה יותר. תמיד היינו הולכים, אומרים לאן, הולכת פה, העוזר מביאה, לא היו קמים מהשולחן, אז שלא הרשו, היה שבת, היה זה, היה... ואני זוכרת שפה היו אנשים, פה היו גברים, ולמעלה זה אני לא אשכח. הרברים, זה פעם ראשונה שראיתי הרבר, נדמה לי, הלך הלאה. לקירות, והיינו צריכים להתרחש. ובינתיים פרצה טיפוס. כולם לטיפוס. וגם טיפוס. אבל מה? היו לקחו אחים, יהודים, הם לקחו רופאים בזה שהם יצאו, רצו לעזר בהם. לא חשוב שאחר כך אולי הרגו אותם, אני לא ראיתי אותם. אז היה שם כאלה צעירים יותר. ואחד, אני זוכרת, בא אליי ואומר לי, איך קוראים לך? הוא אומר לי, קוראים לי טניה. בואי, אף אחד לא ראה, אני אצא לזריקה. לא ידעתי מה זה. אז הלכתי, לא ידעת מה. וכי זה, זה הציל אותי. משחררת לא הייתי... משחררי זה, לא זכרתי את הוריי. לא זכרתי שמי. לא זכרתי זה, אני... התודעת זהות שלי. לא ידעתי, לא... שאני כבר השתחררתי, לא ידעתי תעודת זהות שלי, ושגם כן, אני השתחררתי לפני המלחמה, ובאתי לסוודיה, ולא היו איתי האלה, הפולנים יותר, ואחר כך רק מצאתי מתוך זה ששמעו את מי נשאר שם, אז ראיתי שתי חברות, שפעם אחת התראינו ונפרדנו. באמת היה המעבר הזה לשוודיה. אז... יש מאסטון. מה? אני אגיד לה... אני אגיד לך עוד מעטך. אבל... ומאסטוניה זה ככה. העבירו אותנו מאסטוניה להמבורג. וזה המצב שלא זכרתי. ואחר כך רק נודע לי שנסענו על אונייה, אוניות. אוניות, אוניות, אני לא... סירות כאלה, אוניות, פרחודים, אני לא יודעת איך קוראים לזה. ואת השריפה באחד הזה, לא זוכרתי שום דבר. כלום, באתי לש... ל... ל... באתי אז ל... שטוטוב. משם כבר הביא אותנו לשטוטוב. משם עוד פעם, בצריף. ושם כבר עבדנו בבתי חרושת לנשק. ועוד לפני זה בגטו עבדתי גם בשדה התעופה. גם בשדה התעופה, גם בבקשטטן, גם בזה. שם היינו הולכים, אני הייתי בשם, אחותי במקום אחר. אנחנו יוצאים בשלוש בבוקר, וכשהיה אזעקה, כולם ברחו. ואנחנו לא עמדנו. עד היום יש לי סימן, היה ספליטר, ככה איך אומרים ספליטר? שיש, התפוצץ משהו. משהו רסיס. יש לי נדבק לסמלה, אני זוכרת. פחדתי ללכת לדבק, נדבק. עכשיו השאלה מאיפה היו הבגדים גם. אני לא זוכרת. לא זוכרת. זה פשוט שמשגע אותי. ובוקר, כל בוקר אותו דבר, המים והזה, וזה בשפה בהמבורג. וזה קראו למקום קראו אוקסנצול,
עיר. אוקסון זה אוקס, מה זה חמור? שור. אוקסון צול, זה שמה, אני מראה שמה, היה בית חרושת. בבן המכונות, והייתה כמות וזה וזה, והיו נותנים לו אחר כך הפסקת קיים צהריים, אז כמו מים וזה, ואחת אחת לחם, זה 100 גרם או משהו. היו כאלה שהיו אוכלים את זה בבת אחת, בבת אחת, והיו כאלה שמחלקים את זה. אני הייתי עושה את זה בבת אחת. אבל הייתי רבע אחר כך. לא יודעת, אני עד היום, אני, את יודעת, אני לא יכולה לאכול כל היום. לא אכפת לי, רק כשאני אתחיל לאכול, אני אכול. לא אכפת לי בכלל אוכל. מה שאני אוכל, זה בכלל גם כן. אני יכולה חמוץ ומתוק ובשר ודגים. עד היום זה נשאר לי, אני לא יודע טעם, לא יודע זה נשאר לי. אבל אני אגיד לכם קוריוז מה שהיה, שהיינו בשטוטו, בטרנספורט, כל פעם היו באים חדשים. ולנו משום מה אמרו טרזינשטאט. אלה זה מהולנד שבאים, שאליהם יותר ככה, איתם עושים את זה קצת יותר ביד לא כל כך חזקה, לא יודענו, אני לא יודעת את משום דבר. אני זוכר שבאה קבוצה של הוגרים, יפות כולם היו, אבל גם כשם בכלל לא ידעו, הם דיברו ביניהם הונגרית. והיא אמרה לי ככה, אם תתני את הפרוס, את הלחם שלך, אני יודעת על היד. אני לא יודעת, לא הבנתי מה זה יד. אז הייתה יותר מבגרות, לא כולם, כל המינים. אז היא אומרת, בואי תשאי, מה אכפת לך? אז היא אומרת, אני רוצה את הלחם. אמרת, אני אתן את הלחם, לא אכפת לי. התלבטתי, ואמרתי, תן את הלחם. הסתכלה על כל זה ואמרה לי ככה. זה מה שאמרתי לי, לא עובר הספרתי. יהיה ככה, הכל טוב, זאת אומרת, הכל שיהיה לי טוב, וזה, ושאני אסע עוד על ים. ים, אל תשאלי, זה היה מה? וככה זה בא עוד יום ועברנו למכונות. תניה, למה את בוכה עכשיו? וככה זה היה איזה משהו, והיינו תמיד שמים את הכדורים האלה שהיינו עושים לנשק, זה בנשק, איזה גלגול כזה. כדור, לקחתי מבלי לדעת את זה, וככה הלכתי עם זה. ואז אני נתתי לנדע, נדע שאני אמצא את ההורים. והיינו בשטוטוב, כשהיינו בשטוטוב בא על יד הגדר, פתאום אומרים, את אליטה, כל הגטו, חלק ממנו שרפו, הוציאו את כל היהודים ושלחו אותם לדכאו, והם עברו את המחנה של שטוטוב, ופתאום אני רואה על יד השאר הגברים, זה היה בזה. ואחד שואל גם מישהו לבן בגימנסיה הריאלית, אמרתי כן, אני פרופסור צמח פלשטיין, זה המנהל שלי. המנהל, הוא היה לי קטן שם, הוא נראה לי כזה גדול, ולא יכול לתת אפילו יד רק דרך הגדר, אצבע, והוא אמר לי, אני יודעת משהו בעברית. ואחר כך, והמשכנו, ואחר כך פתאום קראו, היינו עבדנו באוקסנצול שם,
ופתאום אמרו לנו לצאת, זאת אומרת להפסיק לעבוד, והכניסו אותנו ברכבות. אז אמרנו, לאן אתם עכשיו נוסעים? אז אמרו, אתם נוסעים, תיפגשו עם ההורים, עוד פעם. ואנחנו הולכים, יורדים, ישנים מתחת השמיים, ישנים בחוץ, הולכים עוד פעם, ופה בכמובן הפסקה של משהו לאכול, אני כבר לא זוכרת, ופתאום אנחנו רואים הר, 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 אני יודעת מה זה, איפה, לא יודעת ולאיפה, הר, הר, והולכים ומתקרבים ומתקרבים, ואנחנו רואים הר, רחם הר של נעליים, זה שבחת לגמרי. היה שום נעליים, את יודעת, ישנים. עם גובה כזה שלא ראיתי דבר כזה. ואז אני באנו לברגן בלז. לברגן בלז גם כן חיכינו כל פעם משהו, חיכינו מה שיהיה, חיכינו. אבל היו, אני אגיד לך, היו גם בינינו, גם כאלה, היו פרטיזנים, היו גם חברים מהגימנסיה, ואני לא עשיתי, כמו כבשה, מה שאמרו זה עשיתי, וזהו. יום אחד אומרים, דוקטור, אני שכחתי משמע, הייתה רופאת ילדים אצלנו, נפטרה. אז הוצאנו, הביאו אותה בזל הזה שם בחדר, שמה עליה שמחה, לא היה גפרור, לא היה שום דבר, והסתובבנו, ואחד הייתה, אחד שכמה היו שלמדו בגימנסיה, היו שם כמה כבר ליטאיות שלמדו בגימנסיה יבנה, היה עשינו גימנסיה יבנה בנים ובנות, כמו ככה טולרנטים, בני עקיבא. אז היא ידעה את הקדיש וכל זה, עשינו, בכינו והוציאו אותה. וככה זה הלך הלוך וחזור, ויום ולילה, פחדתי מה יהיה בלילה, פחדתי מה שיהיה ביום, אני עד היום מפחדת, אני ישנה עם אור, תמיד. ופתאום עוד פעם קוראים לנו, ויש חלק שהיה להם מספרים, היה חלק שהיו תלעים, מספרים, היה חלק שהיה עם הקעקוע, גם זה, זה היה מספר, וקשה לי תמיד היה לי, לא היה לי פרון ולא היה כלום, הייתי תמיד להגיד למישהו שככה שתדעו, איזה זה, אמרו לה, הסברו, זה ככה, זה שבע מספרים. ושוב הלכנו, שלושה שבועות, מתו בדרך, פתחו לנו את ה... היו כאלה שהיו רכבות שנסעו, חלק שמו, חלק לא, ופתאום אנחנו, פתאום שומעים רעש, רעש, רעש. פותחים לנו את הרכבת, את הקרונות האלה, מלוכלכים עם כל זה. כמובן שלא היו לנו מסערות לי, הייתה איזה חתיכת סמלה שחתכתי, וסכין חתכתי, אז שמתי זה ככה לראש. ואז שומעים, צועקים, שפה, לא יודעת, לא גרמנית, לא. גרמניה נכנעת בעוד 5 ימים. ואנחנו בדנמרק. וכתוב הכל ככה, גרמניה זה, ואתם פה, ואתה בכל... אני לא יודעת אפילו שמעבירים אתכם לדנמרק ושוודיה. לא. ושאני אומרת לפעמים, אני חושבת, אלה ש... ש...
שהשתחררו בגרמניה, איפה שהיו, יותר קל היה, לי לא היה קל, הייתי... הייתי בקבוצה. אני סף סף. תעשי הפסקה. בדנמרק, כן. בדנמרק, והתחילו... ראינו כבר מסתובבים אחיות, ראינו שזה אחיות עם ה... וראינו אחים, וראינו לילאים שמו של פעם היה בקיבוצים, את יודעת כאלה, שדייסה הייתה שם כזה, אוכל. אוכל כזה. ו... והיו שם כאלה שדיברו גרמנית, מדנים, אז זה היה לי כבר יותר קל. אז אחר כך אמרו לי, בואי, יש לנו פה קבוצה מדנמרק שהם מדברים גרמנית. ואלה היו כבר ילדים מגרמניה, יהודים ששלחו אותם לדנמרק, שמלך גוסטב לקח אותם, השאיר אותם בדנמרק. ושמה, אה? מי לקח אותם? המלך? המלך, כן, הוא אמר, המלך היה, הוא גם הוציא את כל היהודים מדנמרק של גרמנים. ושם כל החבר'ה האלה, הצעירים האלה, עבדו במיירה איזה במחלבות שלהם, את יודעת, זה. ולהם כבר היו שם בדנמרק, שהם באו, שעוד לא הייתה ככה מלחמה, עוד לא הגיעה מלחמה אדם. אמרו שהם שליחים באירופה, אז הם ילכו לנות מרדכי. לא ידעתי מה זה נות מרדכי, לא ידעתי שום דבר. ואז אני אמרתי, אני באה איתכם, והם לא ידעו עברית, רק התחילו ללמוד גם שם. מה, כן. צעירים כמו שיש אנשים. אני יודעת מהספר. אז אני כותבת את זה, אני זוכרת. אני יודעת מהספר. כן. ואז אחרי כמה ימים, באותו לילה כבר הביאו אותנו, ראינו רכבות, שפעם זכרתי מה זה רכבת, לא ידעתי מה זה רכבת. והם, זה שהאדם כאלה, ששמעו עלינו, עליהם הביאו שם. ובחושך, ואנחנו מרגישים שנוסעים, אפילו ידעתי שנוסעים, אני לא יודעת מה. ואנחנו עברנו, היינו במלווה, שגובלת עם זה עם הנמל, המקום, המעבורת שם, לעבור לדנמרק וזה. עברנו את המעבורת ובאנו לשוודיה. באנו לשוודיה, גם להם היה קשה לדבר, שלא היו הרבה גרמנים. השוודים גם כן לא ראיתי מין דבר כזה, לא ידעו דנית, לא ידעו, פעם ראשונה מינם כזה. והכניסו להכניס אותנו לקרנטן, לבידוד. ושם זה כבר הכל היה, כן, אבל מי צידר את כל זה? זה היה ברנדוט. זאת הייתה המחשבה שלו, וגם הרגו לו. הוא גם הלך, הייתי אותו עם מדים חומים בכלל, כמו הנאצים, וגם כמו הבית"רים שלנו, אנחנו גם כן, היו לפעמים של בית"רים, היה חום כזה. והוא בעיקר בחורות שם. מדי שבחרות, מדי שלא היו בנים ובנות ביחד, וברגנבלז היו בשוודיה, מדי שבאו מברגנבלז. כן, בעיקר משהו. ואחר כך באיטליה, כמה שהקחנו, במנפונטה, באו כבר היו גברים, ואז פה, אז היה ככה, החתנים והחתנות, לכן הכירו בשוודיה, בנויה. פעם בייחוד בא בקפריסין. איך באמת בשוודיה בא לך רעיון לעלות לישראל? תכף. מה זה בשוודיה היה? לא בשוודיה, אבל כשהייתי בבית, בגימנסיה, מה זה אומר בשוודיה? אני לא הלכתי איפה שרציתי. לקחו אותנו, אני לא היה בשוודיה. לקחו אותנו, לקחו אותנו מברגנבלז, ולקחו אותנו, זה לא איפה שרציתי. טוב, כשהיית בשוודיה, כן? איך התחברת לנו? כשכבר אחרי שהייתי בשוודיה, שבאתי כבר אחרי כל זה,
היה רציתי לבוא ארצה, ראיתי שאף אחד איננו, ג'וינט, מוינט, הייתה לי פה דודה, דודה, היה לה בת, והיה לה בן, בת לובה, זו לך, טרנסני פמילי, מבן דודיק. הדודה הזאת שבאה מרוסיה, שהתפרדו המשפחות, זה ברוסיה, זה בקובנה, זה בברלין, זה בדרום אפריקה, זה פה ושם, אז... מה? רגע, אז... רגע, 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 רגע. אז אני בגלל הציונות, אנחנו היינו ציונים, וראיתי שאף אחד איננו במשפחה, לא מפה ולא משם ושום דבר. אז אמרתי, ולא ידענו בכלל, גם לא ידעתי מה זה, עוד לא הייתה ארץ ישראל, ידענו על ארץ ישראל, ידענו מי זה המופתי, אבל פה היו אנגלים, כמו ששם, כמו שבבית אמרנו ציונים, ככה אני המשכתי לחשוב על הציונים, ולא ידעתי ארץ ישראל. והיה לי עוד בעיה, היה קרנטן, היינו בקרנטן, בכל הארץ של סוודיה, ועבר הקלן הזה. אז אני באתי, באנו במלמה, כולם, מכולם. במלמה התחילו להעביר לכל מיני מקומות, לכל מיני ערים, בכל, אפילו בסטוקהולם. אני נשארתי במלמה. במלמה היה בית ספר, היה מגודר, הייתה קהילה קטנה, באו לראות מי אולי ימצאו. באו, עבדו אנשים, זה פולי, זה מילי מליטה, פתאום אני אמרתי שמליטה, ובאו שתי בנות, וזה חברות שלי, שנפרדנו תמיד, והם באו פה, ופה נפגשנו שוב. אמרנו, בכינו, אמרנו שלא נפרד. ופתאום בא לי גבר אחד, זה הגבר הזה, מבוגר, אני יודעת, עשו מלי כל אחד שהוא מבוגר, גבוה, תמיד אומרת, מפני ש... ועם בחור, ראיתי שהוא במדים שזה, לא ידעתי מי ומה, והוא אומר, יש מישהו מליטה? אמרתי, כן, אנחנו שלושתנו מליטה. מאיפה? שנינו מקובנה. שמי חנה עברבי, ושמי... דילבית פרידה, ושמי טניה אליה, טניה צבי. אז אולי ידעתם את משפחת אנצל? הוא אומר, כן, משפחת אנצל הייתה המשפחה שלי. הם היו, שהרוסים עוד הביאו אותם לאומס, לטורס, גם כן משפחה עמידה. הייתה להם בית חרושת שוקולד, לבית חרושת קראו קדימה. שם המשפחה שלהם היה אשכנזי, רוב המשפחה שלהם היו בשמות עבריים, למעניין. אשכנזי וקדימה, והספרתי להם על הכל, והתחילו לבוא כל יום, וביקשו אם משחררים אותי, הם רוצים לאמץ אותי. ואני לא רציתי, רציתי עם החברות שלי, רציתי לראות אם אני יודעת, אני יכולה לחשוב, אם יש לי מורה לחשוב, שאני רוצה משהו, לא ידעתי. הכל חשבו עליי, גם אני מה שאמרו, זה עשיתי, לא ידעתי שום דבר. ואמרתי לא, בחוץ מזה רציתי ללכת עם החבר'ה לנות מודחי. רציתי ללמוד, ללמוד. תמיד רציתי ללמוד רפואה, יש לי ציבה במשפחה. במקרה אחר כך, רובם רופאים, הדוד של האב רוקח וזה רופא, והדודה שבאה פה עם ביתה בעלה רופא, וכולם אמרתי, אני רוצה ללמוד, ללמוד, אחר כך נראה. ואמרתי, אני לא רוצה, וזה לא עזר לי, לא עזר לי. ומי שהיה האחי
ולמשפחה הזאת הייתה זה. אז מי האיש הזה? הוא בנימין, בנימין או יצחק, יצחק מזה שהנכדה קראו, הנכד קראו יצחק לשמו, יצחק גורדון, הוא ליטאי, גר באיזה עיירה קטנה, הוא היה בבית, בבר מצוות, בבית כנסת, אני לא יודע, שער יפה. היה שם איזה עיר, איש יהודי, זה עשיר מאוד, ואמר שהילד הזה צריך להיות זמר באופרה. היו 8 ילדים, 7 ילדים, לא ידעתי, קטן נמוך. והוא שלח אותו לוינה. הוא למד, הוא למד, עכשיו אני יודעת מה זה הצטיינות, אז לא ידעתי מה זה. הוא גם מה? חיפש עבודה. חיפש עבודה, מצא בעיתון שוודי שמחפשים חזן בעיר מלמה, קנטו. והוא הגיש את ההצעה שלו ובחרו אותו. הוא היה קנטו של בית הכנסת, של מלמה, זה בית הכנסת. מלמה יושבת לעיר השנייה או השלישית של זה. עכשיו ככה, קנטו לפאפשר, היו שני בנים ובת, בן אחד שעוד היה בצבא. אני רוצה תניה, אבל שהוא מתרכז בך. אבל אני אגיד לך איך אני הגעתי, אז אני צריכה לספר, אני לא יכולה להגיד לך, אני הגעתי תכף ככה, זה לא הלך. שהבן הזה, הבן היה עוד בצבא, היה בא שאתה נשואה עם מישהו, אחר כך רק נודע לי מישהו שהתעסק עם, עם האטום, עם כל הדברים שלא ידעתי מה זה, שלחו אותו מרחוק. ובן אחד היה פסל, וילי גורדון, שהוא היה פסל וידוע מאוד, היה גם מחובר עם, עם, עם ה... ‫ממשפחה, אחת הבנות של, של, של השוודים שם, ‫הוא חיזר אחריו, יש אפילו ילד, ‫ילדה, גבריאלה, ‫אבל לא סיפרו את זה, ‫אז שההורים של, של... ‫אז הם לא נפטרו, ‫אז לא סיפרו שיש אחות ‫שהיא דומה לשתי טיפות מים. ‫ועכשיו ככה לא עזר לשום דבר, ‫והם אמרו לי שאנחנו נסדר ‫את שתי הבנות, לאן שהן רוצות, והם דאגו לזה. אז בסטוקהולם היה הרב, הרב יעקובסון, הוא היה הרב הראשי של כל שוודיה, היו לו בנים, והם אימצו אותה, ואת פרידה גם אימצו באיזה מקום שהיה ליהודים כמובן הכל, איזקסון, שזה היה בית, זה חנות גדולה, אוניברמג, כמו שעכשיו, שם עוד לא היה שם, והיא הייתה משגיחה, אחר כך הייתה רואת חשבון גם וכו', כולם הסתדרו, זהו, היה קשר בינינו, וזה הנקודה, נשארתי אצלם. נשארתי אצלם, ולא ידעו מה לעשות איתי, לא נסו, הפכתי את ה... ‫אחר כך ככה היה לי עוד דבר, ‫שבינתיים הגיעו השליחים, ‫יחצו כל אחת לקחת ככה חלק, ‫נתח, שהם לא ידעו מה זה ומה זה, ‫וככה היה, והיות ואני ידעתי עברית, ‫אז אני הייתי צריכה להיות ‫מתורגמנית מיידיש כבר לעברית לעיל. ‫במשך הזמן עשו, עשו שם החלוץ השוודי, ששם כבר היה קומונה, שגר כמה מדריכים, כל פעם התחלפו, כל פעם באו ועשו. ואני נפחתי למין קשר עם החלוץ, עם המדריכים, והבית של הפאפי, היות והיה לו פליגל, היה לו פצנתר גדול, הייתי סמוסה, ואמרו לי שזה, שהייתי יותר
קשורה לבנות מרדכי, אז לא ידעתי מה זה מפא"י, מה זה זה, ולא ידעתי מה זה בית"ר, ידעתי מה זה קומוניסטים וידעתי צומח הצעיר והבונד, אני לא יודעת מה, אבל שאר לא ידעתי. ושבתי הבית הפכתי למין, גם כן, היינו רוקדים ושרים, והגויים היו, אין שם מטריסים כאלה, היו מסתכלים דרך הזה איזה מין, איזה. ובשוודיה הם מאוד קרים, ארץ מאוד לא נעימה. פשוט נורא זוג יושב, מעשן, שותה, לא מדבר בכלל, קר, כמו לא יודעת מה. והיינו באים ופתחנו כמו כלום למועדון. ופתאום, בחצי שנה או משהו כזה, יש עלייה בית, לא ידענו מה זה, הסבירו לנו הכל, זה צריך להיות אינקוגניטו, מאוד בזהירות והכל. וכמובן שאני הייתי נורא פעילה בזה, אבל יש עוד נקודה שאני אגיד. כשאני באתי לשוודיה, היו ג'וינט, מכתב, איזה הג'וינט, כולם עיתונים והכל, כולם חיפשו. ופתאום ראיתי רשימה, היו רשימות. פתאום אני רואה, כתוב, זה וזה אין, זה וזה, רשימה וזה אין. ראיתי אלשטיין, אלשטיין למדתי יחד עם חבר שלי, עם תלמיד, שגר בקובנה, היה לה בית חרושת לבירה. ואני למדתי עם הבן הזה. לא ידעתי מי מה, שור מה, אמרתי, אני אכתוב, מי שיענה, יענה. הרי כמה שבועות, אז את מכתבים ובמקום, הגיע זה שכותבת, אני לוצי אלשטיין, שומה הוא בן דוד שלי, ואני נמצאת בגרמניה, איפה שהוא שעוד לא עלתה, ואני מאוד רוצה לעלות לשוודיה, או לעלות לארץ ישראל, איך שיפרת לה פה שיש כבר שליחים והכל. אז היא ביקשה, ואז אחרי כמה זמן, כן, ואמרה שרק רוצה להביא ארון איתה. ואני כבר גרתי אצל הגורדונים. אז מה שאלתי אם אפשר, אז אמרו כן, הביאו את הארון, כעבור כמה זמן היא באה, גרה איתי איזה כמה זמן, נורא מוכשרת, והיא נכנסה כבר לחלוץ השוודי לעבוד. ידעה עברית מצוין, היא אז ידעה קצרנות, שעוד לא היה זה, נשארה שם אחת הזה. יש לי פה גם, תכף אראה לכם, חמדה, תכף אראה לכם מכתב. וזהו, ואז היא עברה, וכן, אז מה עשה? לא היה לי מה לעשות, השתגעתי. הייתי הולכת לפארק בשוודיה, ושהחברות שלי כבר גרו בסטוקהולם, וזה לא היה, זה לא טלפונים, יש לי מכתבים, אם נמצא, תראי את ההתכתבות שלי. ואז אינגה היה, הוא היה סוד שלי, הוא איתו את כל, ולא כבר היו, לא היה חבר טוב מילדות, ולא כבר היו שתי חברות שבאו מדנמרק תאומות, וזה כבר היו הקלות שלהם, עמדו להתחתן. יש את התמונה, הפתק הזה, זה שאני מוזמנת לחתונה שלהם. ואמרתי, אינגה, אני לא יודעת מה לעשות, אבל לעזור לי אני לא יכולה להריד, מפני ששם פותחים את הדלת, בפרוזדור יש כזה חור, מוצאים את זה, אני לא יודעת מה לעשות. הלכתי לגן, בגן היה בית החולים של העיר, והיה זה עוד איזה בית, גם כן קוטנט כזה. ואני באה עם עיתון עברי, מסתכלים, היו מסתכלים איזה מין אורגליפי זה, וזה לא ידעו, וגרמנית לא ידעו שום דבר. ואני רואה קבוצה של ילדים קטנים, מטפלת יפה, כמו מומלן מסוים. ואני אומרת לו, גרמנית, וזה לא ידעתי כבר מה לדבר. אז היא אמרה לי פעם אחת, בואי תיכנסי בפנים. הייתה
הראשית, הראש, היא הייתה כמו אלה, בחומי הייתה, ומזה מהאחיות האלה שהיו בצבא, כן. והיא דיברה גרמנית נהדר, היא סיפרתי לה את כל זה, ומעשה שהייתי אחרי פעם ללמוד רפואה, ולא יכולתי, ואין לי שום דבר. אז ממש תבואי בעוד כמה ימים, באתי בעוד כמה ימים, עוד רופא, מדבר גרמנית. היו שם איזה כמה רופאים, ואמרתי לה, אני מוכנה ככה לבוא, לא צריכה, אני רוצה לעשות משהו. דיברתי עם אינה, אז אמר, אוי, מה יהיה? הם כרגע מיוקשר. אמר איזה, בכל אופן, אמרתי, אני רוצה, אני לא יכולה, אני לא יודעת מה לעשות. בינתיים כמובן היו לי כבר חברים משם, כבר זרקתי חלק מהחברים שלי, ילדים כעסו מהבנים וגם אלה וזה, והיה לי אחד. אני יכולה ככה לספר זה בלי סוף, אחד הולך אחרי השני. ואז הנה הלאה, הנה, עכשיו האונייה. עכשיו התגלגלנו לאונייה. עכשיו האונייה, אני הייתי בבית חולים, עבדתי, והייתי כן פער רפואית, למדתי. אני כבר הסגרתי לסגל, עוד כך הייתי הולכת לישון בבית, אחר כך היו משמרות, הייתי צריכה כבר שמה, וכך לאט לאט נפרדתי, ואחר כך עבדנו על הפלה, הכל בסתר, ואז כבר הייתי צריכה גם לבוא לשם לעבוד יותר מן שלא יכולתי פה. ואז אמרתי לבית החולים שאני, והיה לי גם דוד שהיה בלונדון, והוא היה שולח לי מכתבים ולפעמים גם כסף, אז הם ידעו שיש לי. אז אמרתי, הדוד רוצה שאני אבוא אליו ושאני אוכל ללמוד. אז ממנו נפטרתי. עכשיו פה, מפה, אז אמרתי שאני נוסעת, אינה עזר לי, זה הבן הזה, שיש לי, קיבלתי מהדודה לספרטיקט, ואני נוסעת, ונפרדנו, זה היה נורא קשה. הפרידה, אנחנו, כמובן שהתחלתי לקרוא להם פאפי, זה מאמי, האחים שלי והאחיות שלי, והבית נפח חם וכולם, הייתי בחתונה של האינגה ושל פאולה וכולם. ובאתי לחלוץ השוודי. חלוץ השוודי אמרו לנו שנוסעת אונייה, סיפרו לנו את הכל, היא תהיה רחוקה, אנחנו באים בדרך לארץ ישראל, אנחנו נלחם בשביל זה, כמה שיותר יהודים יבואו, יותר יעזור לנו. וככה התחלנו, אונייה. אונייה אי אפשר, הנמל קפוא. גם האונייה, גם הממשלה השוודית ידעה על זה, שאנחנו נוסעים, יקום נותומם, עם הממשלות, ולא עם, עם השוודים, אבל לא עם הארץ פה. ‫כדי שעשו להם על זה, ‫ואיך עושים את זה ואיך כל זה. ‫ואחרי איזה שלושה חודשים רק הגענו, ‫זה היה גם כן ינואר, ‫ורצינו משהו יותר להתפתח. ‫ואז יצאנו מטרליבור. ‫-בינואר, הדריזון בינואר 47 יצאנו. ‫אז זה היה איחור גם, כן? וחיכינו ונסענו. מה לקחת איתך לנסיעה? לקחתי את הדבר, ככה, אני קיבלתי דמי כיס שעבדתי כמו עזרה, כמו שנתנו, כאלה זרים, לא יודעת מה, לא איך, יש לי דפים כס, הכל. קיבלנו סמלה, קיבלנו, וקנינו את הדברים הכי טובים שיכולנו. מה שאפשר היה מזה, הכל יפה בכלל, לא, ובשנו בגדים ומזוודה והכל,
ואופרה. לקחת איתך מזוודה. מזוודה, כן. אופרה, שם זה יש המזוודה. מזוודה זה הכסף הראשון, זה הכסף הראשון שקניתי, שהייתי אצל פאפי הולכת בבית, הייתי לבית חולים, שעוד שישנתי שם, הייתי לוקחת סנדוויצ'ים עם קשר, ושם לא, כבר לא רואה. אז... אז... מזוודה לקחתי. לקחתי מזוודה והסדר, המזוודה הייתה, קראו לה אולואה, היא באה מ... מהונדורס, מדגל הונדורס. לובה היה מנהל המחלקה, היו עוד חמישה חבר'ה מהפלמ"ח, אחד מהחבר'ה היה תלמיד שלמד איתי איתו יחד בגימנסיה. ושהיה באונייה, ועליתי וראיתי אותו, והוא ראה אותי, והאוכו, הכי פחות דיבר איתי, הכי יותר היה מרחק ממנו. הייתם 800 נשים. נשים, כן. בחורות, לא, 700 בחורות ומאה... אבל זה כבר בא מאיטליה. לא, מי שעלה בשביל... כן, כן. כן, איך היה לאונייה באמת? היה סדר יוצא מהכלל. זה היה כבר מוכן לדרגשים, הכל מוכן. לא, אבל זה מסודר מאוד. היה מטבח. אנחנו לקחנו בנזין ואוכל והכל. היה חדר עזרה ראשונה, היה קבוצות מה עושים ללמוד, אנחנו יודעים על המעקה למעלה, שרים רוקדים, הורה וכל מיני דברים, החבורה ככה, וכל אחד בפינה שלו, כולם ביחד. לפי הספר היה לכם שערות בים. היה לנו שערה גדולה בים. זה היה בביזיסקאיה שמולנו. וביקשו מאיתנו שנזרוק חלק מהדברים שלנו. אז רק להישאר למינימום. איך תפעו את הפסיד. ועשינו הכל, זרקנו. עמדנו וראינו. שובל של דברים. הוא מספר על זה בספר, על זה שזרקתם. משום עברנו תכף לזה ורקדנו. אז זוכרת דברים, אירועים מיוחדים באונייה. והנה, אני מספרת לך. שוב כל אחד היה בפינה שלו, כל אחד היה במקום שלו. עכשיו אני למדתי את הפער הזה, והיו גם מתנדבים אמריקאים. גם גויים אלה של ההונדורה של, וגם הרופא היה ישראלי, אמריקאי, דיבר גם עברית, טמפרשל קראנו אותו, טמפרשל, זה ממה טמפרשל, כל הזמן, הוא אמר, טמפרשל, טמפרשל, כל הזמן הם מודדים את החום, שכל אחד. ואחר כך כבר היו נשים בהיריון. אמא שלי הייתה בהיריון. באיטליה. כן, ואחר כך ילדו כולם בקפריסין. אז אחר כך היה ככה, שבדרך נסענו עוד פעם, הלאה המשכנו, אז לא היה בנזין. אז איפה לוקחים בנזין? אז זה הקשר כנראה בין האונייה לארץ וזה. אז עצרו באלג'יר. באיזה נמל קטן, כנראה שלמו שמה, ושם עשינו, הדיקו את ה... לקחנו בנזין, ואז עוד פעם היו צריכים לזרוק בנים, אז זרקנו עוד פה. איך באמת, מה אכלתם על האונייה למשל? זה היה טרנספורט, היה אוכל. כן. קונסרבים, וקונסרבים, ומה עשו היה מטבח. אלה ש... אלה מה... מהמפילים, עשו כל אחד, היה... אבל זה במטבח? לא, היה מטבח כמו מטבח, זה חדר שפכו מטבח, היה קונסרבים, היה הכל, חוץ מ... היה הכל, זה לא... כמו שהם עושים לחודש ימים, לא ידענו שזה כמכה, חוץ מזה שחשבתי בכלל שיכולה להתאבע או משהו כזה,
אם היה חסר אוכל, גם היינו עושים אותו דבר, היינו אולי נצרים באיזה נמל ולוקחים את זה. עכשיו נמל, עצרנו, כולנו נראינו למטה, סגרו אותנו, כולם ידעו שאנחנו אונייה דייק, שמביאים דגים וכו' וכו'. נורא. למשל לפי הספר, הוא מספר שמים נכנסו הרי בשערה. אתם צריכים... זה לא אמרת לה בהתחלה, כשנכנסנו והסתדרנו, אז אני הייתי באיזה מקום יותר נמוך. נתתי קודם ידעת על כל אלה, ואני דיברתי עברית עם החבר'ה שלך. אז אני נכנסתי, פתאום אני רואה מים, חשבתי שאני אמניה טובה. אז אני פניתי ואני רואה שם עברית, אז אינסטינקטיבי אמרתי, אמרתי, סליחה, מפקד, לא יודעת מי זה מפקד שם, זה, חבר או משהו כזה, פה מים נוזלים. אז מה, אז מתקלים עליי, מה זה מדברת עברית, חשבו שאני באתי מאף, אמרתי, כן, אני אמרתי בגימנסיה עברית. ‫הסתכל, הסתכל, אמר, הכול הסתדר. ‫ככה בעצם הכרתם. ‫וככה, לא ש... ‫-הכרתם לאותה. ‫כן, ואחר כך הוא... ‫ולנו בשוודיה, הכול היה מאורגן, ‫זה לא היה פרטיזני, ‫זה היה אינקוגניטו, ‫אז היו לנו פספורטים כאלה, כאלה, ‫זמניים כאלה. ‫אז הוא כנראה, ואלה כל החבר'ה שלנו ‫היו על הסיפון גר, כמו כמו... זה כמו המלאכים, הכולם, ואז הוא לקח, חיפש, מצא את הפספורט שלי, אז הוא ראה טניה, הוא מספר על ספר, מאוד יפה, שהוא הלך בלילה, והוא הלך למשרד אחרי שהוא פגש אותך, הוא הלך למשרד, חיפש בין כל התעודות, בין כל הדרכונים, ואז הוא מצא אותה, אז הוא שומע בעיניים כאלה, זה, קונאית וזה. מחרת היום קרה אותי באופן הטבעי. ואחר כך ככה התחגלנו כולנו לכל אחת מה שיש. ואני הייתי כמובן שייכת לחדר החיות כמו של הזה. היו המון תמפצעים, זה הכל היה מקרשים, הכל היה. ונשים מרגישים לא טוב וכל זה. ‫אז אני הייתי כבר שם עם הרופאים, ‫והיה לי החלק הזה, ‫אבל ישנתי עם כל החברות, כל החברים. ‫את זוכרת את הרגע שבו הודיעו לכם ‫שאתם הולכים להביא עוד, ‫לקחת עוד עולים באיטליה? ‫בטח שאמרו לנו להוציא עוד פעם גדים. ‫אז תספרי לנו על זה. ‫זה שום דבר אמרנו, ‫אנחנו שתקנו, אז עשינו כל מה שאמרו לנו. ‫כי התוכנית המקורית הייתה... ‫-הייתה ניסע ישר. ‫אמרו לנו שזה, אז מה אמרנו שלא ניסע? ‫אנחנו נלך לים, נלך ל... ‫קיבלנו את הכול, אנחנו עם החיים אחרים, ‫הכול. ‫איך הם הודיעו את זה? ‫ברמקולים? איך הם הודיעו את זה? ‫כן, אנחנו בים, אף אחד לא שמע אותנו. ‫לא, אבל המפקד מודיע לכם... ‫ברמקולים, הכול ברמקולים דיבר. ‫הכול ברמקולים היה. ‫הכול ברמקולים היה. ‫את סופרת איך באיטליה... ‫הם כן, עלו לאוניות. ‫-כן, בטח, אנחנו היינו צריכים ‫להצטופף עוד יותר, ‫שלהם לא היו דרשים. ‫הם צריכים יותר להסתר בשניים, ‫אחד בראש, אחד בזה, בזה. ‫אבל שם הנסיעה הייתה כבר יותר קצרה, ‫שאיטליה עד זה הפרפה עצרנו ‫ועברנו את כל הגיברטה והכל. ‫-כן. ‫אז שם עמדנו, ואז... ‫לוב היה סל לקנות את הבנזין, את ה... ‫וראינו שכבר בין הארבעים, ‫זאת חושה כבר מתחיל, ‫ועוד איננו דאגנו, ‫הכול בפנים, יחד, ‫אף אחד מאיתנו לא היה למעלה ‫מהמפלים, היו רק המלאכים, ‫ופתאום מישהו אמר שרואים אותו. ‫רואים אותו, הוא הגיע, ‫והוא סידר את כל הדברים ‫עם הנמל שם, מה שצריך, ‫עד שלא עברנו את הנמל ‫ונכנסנו למים הטריטוריאליים. ‫ואז פתחנו את המחסה שיעביר, ‫הוצאנו את כולם, ‫והסתדרנו כמו שצריך, ‫זה האוכל וזה, ‫ככה היינו צופים והכל, ‫החם כאילו...
החם והיה כזה. ואחר כך לובה סיפר ברמקול כל מה שקרה, ואחר כך ב-11 בלילה, משהו כזה, מה שאנחנו יכולים לעלות על הסיפון שם אוויר, חושך, היו איזה כוכבים, שובל של האונייה, איזה, ואחר כך הכל הלך לי כמו... איך הסתדרתם באונייה? עם כל כך הרבה אנשים, 800 ועוד 800. לא, לא, היה 800 פעמים. סלווינו, היו 800. 800 באו משוודיה. כן, כן, והיה סלווינו. עוד 700 עלו. לא, זה לא היה 700. אני אראה לך את המספרים. כן, אולי היה 700. והיו 50 ילדי סלווינו, שגם... זה דבר על ילדי, מדובר על ילדי סלווינו. אז כנראה שהיה מדובר על ילדי סלווינו. אני כבר לא יודעת, אני... איך הסתדרת? חלק, חלק ישר מאוד, בלי שאף אחד לא רצה לקחת אותם. עברו המון עניות ולא רצו, רק לובה. מה? לא היה, אנחנו, אף אחד זה כבר לא קרה. מה? לא? כן, לא קראתי לו את השם, לא ידעתי את השם שלו, קראתי לו ארתור. זה היה השם שלו? זה היה השם שלו, כן. אז אחר כך, כשיצאנו הכל, כל אחד לדרכו, כל אחד היה עם משלו, ואני גם כן, אחר כך לא אמר לי, בואי תשבי, אספר לך. ואני כל הזמן שישבתי, דיברנו, כל הזמן הייתי צריכה, המתמיד, ביאליק, רחל, זה, להראות לו שאני למדתי, שכן, הוא יכול היה להאמין לי זה. אחר כך למד איתו איזה שיר שלמד איתי, הוא ישנו פה, אמרתי לו, זה לא למדתם? אמרתי לו, זה לא למדנו. חשבתי ש... אז ואחר כך הוציא כזה צמיד, כזה, עבודת יד שלו, והם הגיעו שם, אוכלים. הוציא את זה, שם לי ליד, אני אוהבת אותה. אז הייתי מבולבלת לגמרי. זה היה יוצא נורא. אני זוכרת שבאתי קטי, זה היה משהו נורא. לא חשבתי בכלל, לא ידעתי מה זאת, בכלל לא חשבתי בכלל על זה. הוא נראה לי כמו אני לא יודעת מה, בן 80, אני לא יודעת בן כמה. וככה... בן כמה הוא היה במה? 4 שנים יותר ממני. בסך הכל, אבל לא היה... ואחר כך, עכשיו, גם כבר, כן. ואיך רשאית, מתי הבנתם שהבריטים גילו אתכם? מתי גילינו שהגענו באיזה... נו, פחות. לא, פחות רבנים, כן, בדגלים. לא, אז לפני כן לא הבנתם שהבריטים גילו אתכם? הם כבר הרגישו, לנו לא עשו את הרעש, הרגשנו כבר ידענו, אמרו לנו, הכינו לנו, שכנראה שהבריטים גילו אותנו, שאנחנו נהיה מרד איתם, שנזרוק עליהם הכל מה שאפשר, הכל, וגם הם לא ידעו איך זה, באיזה צורה יהיה. וכשהגענו כבר שתי האוניות האלה, איך קוראים להם? משחטות. משחטות, אבל יש להם שם. יש, השם. חשוב. ואנחנו, זה היה באמת קשה מאוד, זה היה קרב כזה עם דם. קשה. ועכשיו, אלה החבר'ה, וכל אלה שהיו איתנו, המלאכים, הכל אלה, הלבישנו אותם דברים כמו אנחנו, פשוטים כאלה, והם התבלבלו, ואחר כך שלום, מי הקפטן שלכם? ואחר כך שאלו, מי הקפטן שלכם? היו שם בין המשפחות, ילד קטן. קחו לו גם כלובה. לא קחו באמת לובה. נביא אותו למעלה, אמרו, זה הקפטן שלנו. ואחר כך שראינו שכבר אנחנו קרובים אחד לשני, העונייה שלנו עם אחד העם. העניות שלהם, בסדר, אז ידענו שאנחנו כבר, זהו, בידי הבריטים.
אני יודע שכחתי המון, עוד מכל מיני דברים, אני, אבל זה פחות או יותר. ואז שלחו אתכם? ואז? אותך שלחו? מחפריסין. קולון, קולוניה. היה חג, לא. היה להם סידור כנראה עם האנגלים, שקולוניה שבאה נשלחת לשנה כעונש לקפריסין. הראשונה משחררים אותה ושולחים אותה לכאן, עוד לא היה ארץ ישראל, לכאן. אז ככה זה אני עברתי לשעה. את ישירות. אני נשארתי גם כן, כמו כולם. מהאונייה? מהאונייה ישר, מהאונייה, אנחנו עברנו לאונייה שלהם, אוניות כבר יותר. כחלק מהאנשים השאירו גם. לא השאירו אף אחד. אונייה שלהם, איפה השאירו? לא, השאירו באטלית יום אחד. לא, זה רק אלה שהיו, לובה והמלאכים והגויים שעבדו בגזר הזרים והאמריקאים, הם, אני לא זוכר שאני לא זוכר בדיוק. אני יודעת שאימא שלי הייתה יום אחד. אבל אני גם לא זוכר בדיוק, לא יודע מי זה. לא יודע מי זה, אם זה יהיה לא ראינו. שלחו אתכם לקפריסין. כן. מיד. ואחר כך בקפריסין. את זוכרת את שם האונייה ששלחו אותה? כן, בטח, יש הכל כתוב בזה, בספר. והיו שם חיכו אותם, יש היה חורף וכעס, כנראה כזה, ככה חיכו את זה. ושם גם כן היה סד, היו שם כמה כבר אחיות והיה כבר הכל מסודר מקודם, זה לא האונייה הראשונה שנסע. ואז אני, היות ואני גם כן באתי לחיות שהם לא ידעו יידיש, אז אני כבר נהפכתי למין גם כן מהם, כנחות. והכניסו אותי כן פרסונל שלהם, הכל ביחד, דיברנו שם. את זוכרת החיות משם? אה? את זוכרת החיות? היו לי בהתחלה, היה לי, כן, מין, הכל, כל מיני, כל מיני כמה. זה היה שמות של החיות? כן, עכשיו אני לא זוכרת, אני זכרת, גם לא ראיתי אותי. יש לנו היום קשר בארגון, כן, מי? בשם מרגלית פריד. יכול להיות, אולי היא זוכרת. שהייתה מטפלת בילדים, בתינוקות. בתינוקות, עוד היה כבר זה. אני מדברת על הקפריסין. באונייה זה אחר. כן, היו הרבה, היו כמה אחר כך. אז איפה היית שם בקפריסין? איפה באיזה... כמו גם כן, נתנו לנו גם כן שריפים. וכל אחד גר בסביר. טוב, אבל את היית שם גם כן בעזרה ראשונה? בטח, זה מה שאני אמרת לך, אני הייתי בעזרה ראשונה. של מבוגרים, של ילדים? של... במזרה הראשונה הייתי של כולם. זה לא היה, רק היה מי שעלה ל... במחר 26? כן, 26. כן. והיה בא כל פעם לביקור פרופסור אקרלינג, שהיה מנהל המחלקה. פרופסור? אקרלינג, בניסון, איש נפלא. הוא תמיד היה מביא לי ספרים מלובה. והנה, לא, יש ספר, ארתור זה. כן, כן. לא. זה כחול. לא, יש עוד ספר. הספר הזה? כן. הנה הוא כתוב, רק השם ארתור. אז הוא מצלם אותו. לא מרצה, תביא. רק כתוב ארתור, לא רצה לכתוב. כן, אז הוא העביר לך מהארץ. זה לא הוא, זה דרך מישהו, זה לא היה מכתבים. מי שהיה תמיד באים שכים, כולם באים באו. זאת אומרת, לובה כבר היה בארץ? לובה רק נשאר שם, היה יום, יום. אמרתי לו רק שלום. וכמה זמן את עוד נשאר? כמעט שנה. וכל פעם התכתבנו, של מישהו גם מישהו שהיה בא. במחנה 66. כן, איפה שאני הייתי, לא. זה מי שרצה אותי, זה בן 66. היות והדוד שלי היה רופא, וכל פעם באו פה רופאים, ותמיד היה, אני צריך לקרוא לכם מכתב של לובה, המכתב הראשון שלי ללובה, שיברתי לו. בואי תקראי לנו. זה אופה תבוא. אופה תראית. אני לא יכולה לקרוא את זה. נראית נורא, אני פשוט נורא. כן. מה את בכל אופן יכולה לספר לנו על המחנה? מחנה 66. התנאים במחנה. התנאים היו, לא היה רעב, היו חופשי, הרו,
היו הרבה זוגות כבר שהתחתנו, היו זווה הרבה תינוקות, היו המון תינוקות. וכי היה סבע של יום, שאולי לא הלכו לקנות, לא הלכו, ידענו, אמרו לנו, פה שנה, פה שנה, ואחר כך הופכים לארץ ישראל. כן, איך הברית? איך הבריטים התייחסו אליכם שם? שם לא היה להם שם, אני לא היה, בסדר, לא ראיתי בריטים כבר כך. שם היו כמו ישראלים. יצאתם פעם מהמחנה? לא. עברתם למחנה אחר? לא, לא. כל אחד היה, איפה ששם אותו שם היה. היו שתי מחנות, שתי, זה אחד חורף, מי שהיה בחורף. אז זוכרת את הגשר? כן, אני זוכרת, יש... במחנה 64. כן, אני זוכרת, אני לא זוכרת. אני זוכרת, כל כך הרבה ברית שם ראיתי, אני לא זוכרת. לא בכתב הכל, אם רוצים את מה שבית הזה, מה הוא כתב? אחרי זה כשעלית, אחרי שנה, תספרי לנו קצת מה אחרי. אחרי שנה? אחרי שנה שנשתחררתי, אז לא ולא היה סבלנות, אז הוא ביקש שיעביר אותי, שיוציא אותי יום לפני זה. אז יצאתי עם סמלה, אני לא זוכרתי, יצאתי אבל איזה שלושה ימים, יומיים לפני כולם. אז באותו יום שיצאתי, יצאתי עם... לבשתי כבר את החלויות, את השמלות הירוקות האלה, עם הזה של החיות. יצאתי רק מזה, בגלל שהייתי צריכה לבוא את השער. הבריטים היו בשער, אז אמרו שאני מהסגל, מהפרסונל. ואז באנו לקיבוץ הראשון, איך קוראים לו? גם כן כתוב פה. לא, זה אוכל צריך להגיד. היו שם... גם חברים שלו והיו גם כן אנשי ים. היינו שם לילה, ומחרת היום, מחרת היום, נסענו כל אחד, אני לדודה שלי, ולא בא בדרכו, דודה שלי גר לו, גר לו מפה ברחוב הס, אופרה, רציתי לשאול, איך קורה הקיבוץ הראשון שהייתי עם אבא? איך? לא, מהאונייה מחיפה. טוב, כאן כזו השכחה. בכל אופן, אחר כך עברתם לתל אביב. לא עברנו לתל אביב. אני גרתי פה, אני גרתי אצל הדודה שלי, ולא גר בתל אביב. וככה, והיינו מתראים, והוא היה בא אצל הדודה שלי, והייתי באה אצל לובה, וכולם אהבו אותי, כולם התיידדתי, כולם לא יכלו להבין איך העברית שלי, איך זה, הם ידעו גם מידות שלי, הם גם ידעו למי איזה, מה הוא עושה והכל, ואחר כך... גרתם גם בחיפה, אני מבינה. זה כבר שהייתי בערי נישואה. ואחר כך החלטנו שאנחנו מתחתנים. אז התחלנו לעשות עוד... מושג סיסידית. אחר כך... אז ככה, הבית הזה הוא בית משפחתי. מטה גרה של הבית, האמא של לובה ולובה. והקומה השנייה הייתה גרה אח של לובה, והקומה השלישית גרה אחותו של לובה. ואנחנו האחרונים גרה על הגג, שהיה ככה גג ממש, עם צימנט וזה. גרנו חדר אחד, ולובה קיבל אז הלוואה של 1,000 לירות, וכל זה, כל חודש צלמתי לירה. ואז וסנה, אז בנו, העבירו את הלבנים על הגב. מפה 86 מדרגות. אז הוא עזר עם שני פועלים, הוא פועל אחד. יש בו גם כן כמה לבנים ששמתי. ובנינו שיהיה יותר מהר, היה חדר, מטבח קטן, הכל כמו שעכשיו.
בגג. והייתי פה עם שלושה ילדים, באותו דבר, עם 86 מדרגות. ואחרי שהתחתנו גם. ואחר כך פרצה המלחמה. כן, אני עוד אחר כך התנדבתי, שגרתי פה, שהייתי פה, התנדבתי בהדסה, הדסה הייתה פה. בלפור. שם גם הילדות שלי, ועבדתי במחלקת הילדות. ככה... היית אחות. זה לא אחות, זה פער רפואי. אני עבדתי כמו. ואחר כך התחתנו כבר, ולובה התחתנו, ולובה כבר גייסו אותו, ואני התנדבתי גם כן, אבל אני כתבתי גיוס, כל החבר'ה שלי כך משהו יותר, שידע לגייס, וכעבור איזה... קרוב לשנה משהו הייתי בהיריון. ואז לא עבדתי, גם כן עזרת הייתי, אני לא זוכר, גם כן שם, אבל בלי שיבוא, בלי מדים, בלי שם כל הזה. ואחר כך נולד הבן הבכור, אז כבשו את יפו, אז הוא לא היה בלידה. אז אמרתי, אם יהיה לי בן, אז נקרא לו צבי. אם יהיה לי בת, כן. אם יהיה לי בת, אני אקרא לה עופרה. אני לא בן, אז קראנו לו צבי. הוא לא היה בלידה, הוא רק הגיע למחרת היום. בינתיים נתנו לכל בני כאלה אנשים לקרוא לו חוכמות, לא צבי, אלא קורות כל מיני דברים של הצבי, אני יודעת. אמרתי, לא, צבי, זה צבי. זהו, ואחר כך לא בבא. גם בבנזון, גם כן לקח כמה פעמים עד שבת, זה היה לי מלא שזה, מי יודע איפה זה מפה, בבנזון, דרך הייתה יומה, כל פעם הבא דודה שלי, מנה שלא ולא היה, ושילדתי בדיוק היה הרופאים פרסיקוביץ', אבא שלו היה רופא מיילט, קומנאי, שהוא ילד אותי, והאחות שילדה אותי אמרה לי, טניה, כן, אני יודעת הכל, מה יש, מאיפה את יודעת? אני שכינה פה למטה, את יוצאת בבוקר, חוזרת בלילה, את לא יכולה מיילדת. ילדתי את זה, ואחר כך חזרתי פה לדירה הזאת. פה קודם היה החדר, פינה שלנו שישנו, שישנו על מיטה פרדייש, פתחנו אותה בלילה למיטה, ביום היה ספה, זה היה הארון שלי שלא יכולתי לפתוח כך, פתחתי אותו ככה, בצורה כזאת, ופה הייתה כל הגג המרפסת, ושם המבט היא כמו שחצר, וזה היה חצי, זה היה, רק אחרי ש... אחר כך ראינו כל מיני, לא עבד כל מיני דברים, ועד היינו בכל מיני מקומות שעובר לבד, והיינו עם הילדים, רק עם עופרה ועם... עם צביקה, כן, אחר כך נולדה בת, אז קראנו לה עופרה. ואחר כך, לא היה בי, כזה היינו בכל מיני מקומות, קראנו, היינו ברוסיה בדרך כלל. זה הספר. כן, זה הספר. בגלל וחרד. כן, בגלל וחרד. ואחר כך לא בא, אמר שרוצה עוד ילד, ואמרתי שאני לא רוצה. אני רציתי רק ילד אחת, רציתי לדעת מה זה מהות. אבל יאללה, אמרתי, לא רוצה עולם מטורף, מלחמות, לא צריך את זה, אבל זה לא עזר לי. ונולד לנו עוד בן אייל. ושאייל נולד, אז כבר עשינו פה
מרפסת, לא אמר לי, ככה, או שאני רק ללדת, אז נתן לי תנאים, או שאנחנו עוברים דירה עם מעלית או משהו, פחות מדרגות, או שעושים מעלית. אוקיי. ואחר כך נולדו לנו המשפחה, כל המשפחה, אז הנכדים שלי זה נמשך לבן של בן של צביקה תורמים. לא, הנכדים, הנכדים זה הילד, זה הילד, לא זה היה ככה, לאופרה יעל, איילה ואופר. עכשיו אצל הבן נולד, אצל הבן זה הילד, ולפה לא היו יותר, אז הקראנו לי טניה ולובה, אז קראנו טל, והיא נולדה עם שחר, אז זה טל. ואחר כך זה המשפחה. ואייל. כן. אה? ואייל. ואייל. אמרתי כבר אייל. אדם ובן. אה? אדם ובן. זה אדם ובן, בן אדם, אדם ובן. זה הרכוש שלי. טניה, המון המון תודה. אני מבקשת סליחה, אני לא... גיבורה, ממש. לא, גיבורה. גיבורה כמו כל הגיבורות. אבל יש לה פי מכתב שלא בכתב. זה כן הצבא שלי של לובה. אז אמא תספרי. זה היה לי יום הולדת. אז הוא כתב לי ברכה. לא הייתם יחד אז? זאת אומרת... לא ביחד, אבל הוא כתב לי גם ביחד. יום הולדת 80. יום הולדת 80 זה היה. 25/5/2005. תני יקירתי האהובה, את היית גיבורה לפני הגבורות שאנו חוגגים היום. היית גיבורה כאשר עברת את השואה הנוראה ואת שומרת על יופייך הפנימי והחיצוני. היית גיבורה כאשר העזת עם חברותייך וחברייך לעלות על אוניית המעפילים ולהפקיד גורלך בידי חבורת צעירים שבאו מארץ ישראל להובילכם בימים סוערים משוודיה לחיפה. והיית גיבורה כאשר לפניכן שנים קשרת את חייך איתי, ארתור לובה. אני נהגן בנביא ירמיהו שכתב דברים כה נפלאים המתאימים לכן חיינו ביחד. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. כן הלכת אחריי במדבריות לחיש, ערד וניצנה, ובמדבריי הפוליטיים. ועוד אומר הנביא, מצא חן במדבר, עם שרידי חרב, הנה אני מביא אותה מארץ צפון, וקיבצתי מירקתי הארץ, אליכם אל נחלי מים, ויתר נפשם כגן רווה, ולא יוסיפו לדאבה עוד, עוד אבנך ונבנית בתולת ישראל, אהבת עולם האבטיח, כן אהבת עולם האבטיח תני שלי, ואובך כל עוד משפטי בי. ארתור לובה. יפה. אני רוצה רק של בעלי גנץ בשואלוניה, האור של בן גנץ בשואלוניה. ופה מה ש... ההורים שלי וההורים שלה גם היו על האוניה. משהו לא יאומן. אני רוצה להגיד לך שיש תמונה, יש תמונה של האחות מרגלית פריד, שישבה עם ההורים, והיא הייתה אחות שבאה מהארץ לטפל בתינוקות. וישבה עם קבוצה של הורים, ובאיזשהו רגע הם אמרו לה, בואי תקחי את התמונה ותכתבי מאחורה את השמות שלנו. ורשום השם של גנץ, ועכשיו מנסים להבין איזה גנץ זה, כי זה לא בני גנץ, זה לא הרמטכ"ל, כי הוא נולד כבר בארץ. כן, בני. איזה גנץ נולד שם, את יודעת? מה? אולי אחותו. אחותו צעירה ממני. אני לא יודעת, אבל עכשיו, אני אגיד לך תכף, אם נדמה לי שיש לי פה את התשובה. יש מנה. מי זאת קלייטמן מרים, אתם מכירים אותה? לא. למר לובה יקר, לאיש לא חווה אני את חיי הדרשת תודה ואחר קלייטמן מרים. תעודה שניתנה על ידי הסוכנות היהודית למשפחת רעת. מה?
תעודה שניתנה על ידי הסוכנות היהודית למשפחת רץ, כאשר שוחררה ממחנה המעצר בקפריסין ב-26 לנובמבר 1947 ועלתה ארצה. שרה ומשה רץ היו מעפילים בחיים ארלוזורוב, אי האולוח. שרה הייתה ניצולת שואה ממחנה השמדה באושוויץ, ומשה היה חייל בצבא האדום. ביתה מרים נולדה בחודש אוגוסט 1947 במחנה המעצר בקפריסין. עכשיו, בתחילת השנה הזאת, יש את המכינה הקדם צבאית על שם אבא ובינה. מי שמנהל את המכינה קוראים לו יובל, בחור חמד של בחור. הוא התחיל לנהל את המכינה לפני כמה שנים, וכל תחילת שנה הם מביאים לפה את המדריכים החדשים. תמיד עושה להם את ההצגה. לספר על אבא, טל, הבת של צביקה. לימים טל ויובל הכירו ונישאו, ולפני חודש נולדה להם תינוקת שקוראים לה אגם. אגם. לא. טל לאישה. טל. ולפני, בתחילת השנה הזאת, יובל שוב הביא את המדריכים הצעירים. ומסתבר, ככה ישבנו ודיברנו וסיפרנו את כל הסיפורים. אז ככה שנים כבר, ככה רוצים. ואז הנכד של מרים, בחור דתי, מוציא את הספר ומספר לנו שהוא הנכד ועכשיו הוא מדריך במכינה הקדם צבאית. יש עוד דבר יפה. צריכים להכיר להיות עם ביאליק. זה מעניין ביאליק. היי, נחמן ביאליק, שלא משגרתי. הוא היה לו, אתם יודעים שביאליק היה מאוד מיודד עם לובה. אז כשביאליק היה בליטה, לפני הניתוח שלו, הוא ביקר בגימנסיה. אז היה בכיתה, אז הוא עטפתי כנראה, אמר לי שלום כנראה. אני לא זוכרת לך, שרה הייתה. איזו שרה? אני עכשיו אגידת איזו שרה. גם מצאנו מישהי שקוראים לה יונה נבט, שהיא קיבלה את התינוקות כשהגיעו לחיפה. הרי עמדו החיות על הרצים בחיפה, וקיבלו את התינוקות של אוניית התינוקות. כמה חדה. אני כותב את המכתב. נסים למצוא, כמו שמצאנו אותך, אנחנו נסים למצוא מי עוד. אני בתוך האונייה. אתה בתוך האונייה. אמא אמא זה. שהביאו כבר את הילדים שאחרי הלידה, שרק נולדו. אנחנו לא היינו יעלו יחד עם הלידה. הנה זה המשך. עם איזו אונייה עלית? הנה היא פה. האולוע. לא. עולה לתפוסים. עם האוניות של המילים. גם כשעזבתם את קפריסין, את המחנה? עכשיו סרסין? גם כן, כן. או שזה אני אגיד לך מה, אני לא עליתי באונייה, אני יצאתי דרך הקודם, ברגל. אני יצאתי באותה אונייה, אני לא זוכרת. קדמה אולי קראו לה. קדמה עלה על יובה, לא? הייתה אונייה בריטית אחת שהביאה אנשים מקפריסין לארץ, וההגנה פוצצה אותה. יכול להיות. לא הסכימו יותר שאוניות בריטיות... גם האונייה שלנו נתבעה, היה רק עמוד אישה. לא במה. איך היא נפטרה? איך זה נפטרה? כן, קרה. נפטרה, הייתה שם איזה דיזנטריה, אני יודעת. נכון. אז בין הילדים של עשרות, אז הילדים שלי בחיפה בבית הקרון. כן, כן, אני יזמתי את כל הסיפור. כן, אז גם אחותך? אבל יש משהו... אני יזמתי את כל הממני. אבל יש עוד דבר שעכשיו נודע לי רק, שיש משהו במיוחד, משהו של ברגן-בלזן. כאילו שהם לקחו על עצמם את ה... אז באמת קמים כנראה כן. כל מיני... יכול להיות, אולי זה טוב, אני לא יודעת. בכל אופן, אני רוצה לספר לך משהו. כן. אני לא כל השנים... השנים לא התעסקתי עם העניין הזה. יש מזה, לא אחרי קפריסין. זה מה? אחרי חמש שנים שלא כתבתי, שלא דיברתי עברית, אז תשמעי. אולי אופרה תקרא יותר. היא גם כאילו... אוקיי. כן, אופרה תקרא. אני לא תשמעי. אני? איך שכתבנו פעם. לא יודעת. יעל, תראי שלום. 25 למרץ 47. זה פעם ראשונה שאני פה. את הבטחתך.
אותך קיימת, שמחתי מאוד לשמוע ממך, ועוד יותר שאתה כבר נמצא בארצנו. חושבת אני שאתה כבר נמצא, איזה כתב יד יפה יש לך. כבר נמצא בן חור משפחתך, והספקת גם לבקר את קרוביי. איך התרשמת? בוודאי מעניין אותך מה שנעשה איתי פה. אחרי שנסעת, עברתי למחנה 64. ונכנסתי לעבודה. עובדת אני יום שלם בבית התינוקות וחיה את חיי בין הפרסונל הארץ ישראלי. העבודה מעניינת את הפעוטים. הרי מכיר אתה אותם וכמה הם נחמדים. יש לי סיפוק רב בעבודה ומרגישה את עצמי כאחת מארץ ישראל ולא כעולה שבאה רק כעת למחנה. למרות שאני מרגישה את עצמי טוב, חסר לי רק דבר אחד, אתה. איזה עברית. אך תקווה אני שבקרוב נתראה והזמן יעבור מהר. המחנה לא השתנה בהרבה, קיבלנו פליטים חדשים וביניהם גם ארץ ישראלים. חושבים שבקרוב הם יחזרו לארץ. ישנה ועדה מיוחדת שבאה מארץ לתפקיד זה. החברה שלנו מרגישה טוב, הם רק מתגעגעים לחזור לארץ. את אלי. אלי מה? אליזה? אלידה? מה? אני רואה לעתים תקופות, אני גרה על ידה. איזה. מטריחה. אני רואה לעתים תקופות, אני גרה על ידה. רחל הצרפתית העיתונאית נמצאת עוד במחנה ומצבה עוד לא ברור, היא מתרוצצת כמו עכבר ממחנה אחד לשני. לקחתי את המילים הזה פה. הארץ ישראלים אינם מעריכים אותה פה. מי, מה זה? יודעת. אופר, לא יודעת מה זה. אופר? לא יודעת. אפר? הוא דבר טיפוסי ושובב. מי זה היה, יופר? לא, אחד עצמו. הוא דבר צבר טיפוסי ושובב גדול. הוא מקווה להגיע בזמן הקרוב לישראל. לא ידעתי מה זה צבר. המלאכים האמריקאים עדיין פה ויושבים באפס מעשה ומקווים גם כן בזמן הקרוב לעלות. חביב, מה נשמע אצלך? איך אתה נח עם התנ"ך? מה שלום משפחתך ומה נשמע בארץ? כתוב לי בפרוטוקול, אני הפעם מסיימת כי השעה כבר מאוד מאוחרת. נשיקות חמות וברכת ליל מנוחה וידידות רבה תניה. אל תצחק ממכתבי, תמסור דרישת שלום לחברים. כולם דורשים בשלומך, אל תשכח לכתוב שלום שלום. מדהים, באיזה... איך יכולים לדבר? את מדברת במרץ, והאחות שלי נולדה ביוני 47. שאני אז באיזה תאריך עלית לארץ בעצם? ב-47. באיזה חודש? איך לשרוק את זה? שם שורקים גם, חלק שרקנו קצת קודם. עוד לא העברתם? עוד לא העברתם? לא את כולו, זה... אוף חמות אוקי. את ראית את התמונות פה? את צריכה משהו מהתמונות? אני תכף אראה. איפה זה של המכתבים שלך? בירוק נדמה לי. כן, שימו. את מרגישה בסדר? לא עולה לך לחץ דם? כבר עלה לי לחץ דם. כן, זה. תראי כזה חום. שלש. נראה ככה. עכשיו. רגע, אל תזכי. לא יודעת. והקדישה שנכתבה על הספר שפה. אני רוצה רק להגיד לה איפה, איפה חנה? כל הביקור זה בזכות ענה. ענה ואתה. זה פנקס, אני צריכה לסדר, אני עכשיו... זה לא בגלל, זה גרמנית. יש, כנתנו לי את הברית החדשה. רגע, זה בשוודיה. כן. נראית ככה. זה לא, ראית אותנו. אימא עולה מסכנה או לא? את מסתכלת
מסתירה את הפנים שלה, שאני לא יודעת. זה רק אין לי, רק את זה פעם.